בוקר טוב, יום שישי. מה אומרת שהפסוק ורפו ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפא. רבותינו הראשונים התלבטו בשאלה, מה החידוש בזה? נו ברור, יש כל העולם מלא רופאים. מדוע צריך חידוש שרופא יכול לרפא? נאמרו על זה כמה תשובות. רש"י אומר, היה מקום לומר, לולא הפסוק, היינו אומרים, שמכיוון שהקדוש ברוך הוא זה שנותן את המכה, ממילא הוא זה שיכול לתת את התרופה. וכל ניסיון של רופא לרפא זה בעצם ללכת נגד גזרת הקדוש ברוך הוא. וכל מה שיש לאדם לעשות זה רק להתפלל, ומה פתאום לרפא. וכך גם בעצם פירש תוספות והרשב"א. הם עשו הבחנה נוספת, שלכן גם צריך להגיד פעמיים, ורפא ירפא. כי אם היית אומר רפו אחד, היית אומר אולי דווקא חולי שנוצר על ידי אדם, אם אדם ירביץ למישהו, יקרא אותו בחרב. אבל חולי בידי שמיים לא, לכן, כמה שמלן ש... שצריך, שמותר לו לרופא לרפא. אבן עזרא, פרשת משפטים, כותב ש... אין הכי נמי, באמת יש לחלק. בין פצעים שהם חיצוניים, שאותם הרופא יכול לרפא, לבין פצעים שאינם. לכאורה, פשוט כאן, שלרופא יש רשות לרפא. האם לנו יש רשות להתרפא? יש רמב"ן על התורה שאומר שהרופא מותר לו לעשות את זה, אבל החולה עצמו, מה פתאום? הוא צריך לפתוח בקדוש ברוך הוא, ומי שיש לו ביטחון בהשם, לא צריך שיהיה לו עסק עם הרופאים. אז אם ככה, לכאורה, אם הרמב"ן צודק, אז מה פתאום אנחנו חייבים לשלם דמי ריפוי? הרי כתוב כאן שאנחנו צריכים לשלם לו דמי ריפוי. אז התשובה היא שהתורה לא סומכת על ניסים. אבל, כלומר, גם בתורה עצמה, שהיא הייתה רוצה שבן אדם באמת יסמוך על הנס, אבל התורה עצמה לא סומכת על הנס. אבל החולה עצמו ודאי ראוי לו שיסמוך על הנס. הטור רצה לטעון שהפסוק מלמד אותנו שהרופא לא יכול לבוא ולומר, אני לא רוצה לטפל בחולה, שהבן אדם יתפלל. יכול מאוד להיות ש... וגם זאת אפשרות שהרמב"ן מציע במקום אחר, בתורת האדם, שהחידוש הוא שהרופא לא יוכל לומר, אני לא רוצה לרפא, כי אני מפחד שאני אטעה. זו נקודה מעניינת. הרבה פעמים, בן אדם אומר, שמע, מה אני אכנס לדבר הזה? אם אני אהיה רופא, יכול להיות שאני אטעה בטיפול, אם אני אהיה חייל בצבא או מפקד בצבא, יכול להיות שאני אטעה בהנחיה, ואם אני אהיה פוליטיקאי, גם כאן אני אטעה. בקיצור, הפחד ששמה אנחנו נעשה טעויות, הרבה פעמים גורם לאנשים טובים לא ללכת למקומות החשובים. ולכן אומר הרמב"ן, בדיוק את זה בא התורה לומר, ורפא ירפא, שתדע לך, שאם אתה תרצה לעשות טוב, ואחר כך יתברר שטעית וגרמת משהו שלילי, אתה תהיה פטור על זה. בכל מקום, ברור שמותר לאדם לרפא. שאלת השאלה, למה הרמב״ם השמיט את ההלכה הזאת, שניתנה רשות לרופא לרפא. עכשיו, זה ברור שהרמב״ם סובר שמותר לשמעון לרפא, כי הרי כתוב ברמב״ם, מלכות נדרים, שאם אדם נדר הנאה ממישהו, אותו מישהו רופא, ודאי שהוא יכול לרפא אותו, כי זו מצווה. תכתבו על זה כל מיני תשובות. יש כאלה שרצו לומר שאצל הרמב״ם לא הייתה אהבה אמינה. כי הרמב״ם סובר שהרי יש דין השבת אבדה, כל אדם חייב לעזור לחבר שלו. אז מכיוון שהרמב״ם סובר שיש מצוות השבת אבדה, אז ברור שורפא ירפא לא בא להתיר לאדם לרפא, מכיוון שפשוט יש מצוות השבת אבדה, זה לא רק רשות, אלא מצווה.
ולולי דמסתפינה הייתי אומר הסבר אחר. כל הנחת היסוד של הגמרא שאומרת שיש כאן איזושהי בעיה שאותה צריך להתיר, היא את הרמב״ם מקוממת ברמות מטורפות. הרמב״ם שייך לבית המדרש שסובר שלא יעלה על הדעת בכלל שהתורה תסמוך על ניסים. לא יעלה על הדעת שהתורה תחשוב שיש בעייתיות כלשהי ברופא שצריך ללכת להביא איזה פסוק להתיר את זה. לכן הרמב״ם לא יכול להגיד שהפסוק הזה, על זה, זה הוא בא להגיד. כי א' ב' של היהדות בני הרמב״ם זה שצריך לטפל בחולים. אז במילה זאת לא הייתה אהבה מן אפילו. שלום, שלום.